תראל, הוא זה שמתחיל את ההתקפה, לא בן שימול. תראל עם החדירה, עושה מהלך מצוין אל הטבעה, ג'ארט תראל. בן שימול, בן קורץ על החסימות, מקניל נצמד אליו. תראל, לוקח את זה מעל ידיים, מושטות איכשהו זה מתגלגל פנימה, ג'ארט תראל. גפני מסתובב, מאבד. תראל, לדבנפורט, במתפרצת. מסיים עם הדנק. החטיאו פעמיים, אבל שוב רימונד התקפה. גורדון הולך פנימה עכשיו לטרל, משם לדבנפורט. וזה רק שלוש. את שול דברן. טרל, או, יפה מאוד למנקו. ראינו כבר שיש לאלת שניים, שלושה חבר'ה שיכולים לקפוץ. ואחרי שהיא שמה מבחינתה חלק משמעותי מהתקציב עליו, היא בן שימול, וזה נראה היה בעייתי. הנה, אולי סל שדה. הנה סל שדה. האיש הזה... עם ושלוש, חידת המחזור, בזמן שאלת משלימה כאן ריצת 11-0. חידת המחזור עוסקת במספר המאמנים שהמשיכו לעונה שנייה. כאילו לא אוהב למסור יותר, אה? הוא החליט שזה לא רעיון טוב. תראל עכשיו, מרים יפה פנימה, וגורדון שם את השתיים. תראל. טוב, אפשר תמיד לסדר את הסטטיסטיקה. טרל מצליח לעבור, טרל זורק ועוד סל יפה. כדור לטרל, שש שניות, לוקח את הזריקה על השמירה ומדייק, בום, אנחנו בשוויון 16 לכל. מוציא את זה ומאבד, ובצד השני טרל עד הסוף עם וויליאמס וסל בעבירה. שתי נקודות וגם עבירה לטי-ג'י וויליאמס, ורמי אדר מאוד לא אוהב את זה, מבטיח לך. בצד השני, בסוף הכדור לשתי נקודות וגם עבירה. באר שבע כבר עשו ארבע עבירות קבוצתיות, אגב אלת עוד לא עשו אפילו עבירה אחת ברבע הזה. וואו. מה עושה טרל? מצליח עם הקרש לקלוע. 17% חיפה מחוץ לקשת. תראל אמר, הוא אוהב ללכת ימינה, אוהב ללכת לטבעת. 26 שניות לסיום המחצית הראשונה, לחיפה יהיה עוד זמן לעוד כדור אחד. תראל הולך הפעם לצד שמאל. הוא מסיים, איזה שחקן של תראל, כמה שהוא אוהב. בשביל שיהיה לה סיכוי כאן לנצח ולהביא ניצחון ראשון העונה בינתיים, תראל. להשלשה ענקית אחרי החסימה שם. אנחנו רואים את יאנג משתף קצת יותר את החברים שלו במשחק במחצית השנייה, נותן קצת יותר בינתיים, טרל קולע את השלשה השלישית שלו. עכשיו טרל חופשי לגמרי מחוץ לקשר, אין אנאוט, הכדור הזה לא נכנס, אבל שום דבר מכניס את הגוף. טומפסון לוקח את הכדור החוזר, עכשיו טרל הולך לטבעה, שתי נקודות. פוסטר עם החדירה נותן להאוול, מאבד. אילת רצה, תרל, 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 עם השניים, רוצה גם עבירה. רצו לעשות חילוף בחולון, לא הספיקו להביא שלום ניארו של העמדה. תרל, איי, זה סל גדול. מאוד אקטיבי שלום ניארו, שמעה שאלה. ג'ארט תרל, לוקח שניים עליו, לוקח את וויליאמס עם כל הכוח. הוא מרחיק את עצמו, יחד עם הגוף. נעשה למצוא את פוסטר, בכל זאת מוצא איבוד כדור, 11 כאלה כבר יש לחולון. מנקו, בפינה לשלשת של נסק. פניני, עזיר לאוחיון. נעשה להכניס פנימה לאף אחד, ג'ארט תרל רץ קדימה. מול שמחון, ג'ארט תרל, גם רצה להוציא את העבירה. הנה מנקו בורח מתחת לסל, עוד שתיים של מנקו, הוא במרחק נקודה אחת משיא הקריירה שלו. דבנפורט, תן לטרל, מפנים לו את הדרך, שיחתור, ג'ארט תרל, עם השתיים. יש לו גם שישה איבודי כדור. עכשיו תרל, מוציא למנקו בשביל שיא קריירה חדש, רפי מנקו. 24 נקודות. בן שימול. מקבל חסימה ממנקו, מקבל חסימה מטומפסון, אבל טומפסון רוצה את זה, על שמחון מתחת לסד, לא מקבל, תרל עם השלשה! ג'ארט תרל!
בן צבי, נותן את זה לטרל, מנקו מסמן לו לאט לאט, אבל אין לאט אצלו. דאבל פור! עם סימן הקריאה על הניצחון הזה. קוט. פיצ'ון חולם, טרל מזהה את זה, החוטף מהטובים בליגה שלנו, טרל, והנה הוא מניח את השתיים. אז זרקנו את הנתון הזה, ג'רד טרל. איבד את זה, ועכשיו טרל רוצה לנטר, טרל, עד הטבעת, וזה בהחלט מעודד, אילת מצליחה לייצר קצת נקודות בריצה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,